זה? יואו, זה התראה. בוא ננסה לראות את זה. יואו, יש בו שם עימות. אנשים בזמן הזקה. אז זה שמביא את כל הבת שלו לתוך המקלט. האלו שחושבים שהמקלט הוא שלהם. מה זה אתה? פאק, אתה רע? איך פשוט תראה, בואו נזבוק לפני הזקה. אז זה שחושב שהוא גבר בגלל שיוצא החוצה לראות את הטילים. אז זה שמכיר את כולם במקלט. מנחם, אברהם, שמעון. אפילו לא קוראים לך גיא. מה? נכון. מה קורה שמי זה? אז זה שלא יודע כלום. מה הקשר? מה הקשר? מה? החברות עליי? הארס. אין לי כוח. אני צריך פילטר וטבק, יש פה גז. שומע, יש לך פה סיגר, אני לא יכול להירגע. כמה אתה? איפה המאמי שלי קוסומו? בן כמה אתה? איפה הגז שלי? תקשיב, אתה רוצה להסתבך או מה? הפחדן. שיר למעלה. מה אתה לקח לך? השם. זה לא יפגע בנו. רגע. אז יקרה. סוכריות? עוד סוכריות? בוא לבית שלי, אני אבקש סוכריות. אלה תרגע, כולה זקה. תלף, ילד! לא, תלף! הצ'יל גיא. אז זה שמאחר כל הזמן. וואי, נעייף קצת. נו, נגמר, בואו, אין מה, זהו, נגמר. מי שם על 10 דקות? כן, מי שם על 10 דקות? עבר 30 דקות, לפגרים. מה, איפה כולם? מה זה אחר הזה? אז זה שמגיע מהר למקלט. יש לי רעיון. יופי, עכשיו אני יכול להרגיש בנוח. איפה כולם אבל? אוי! מה חגנס פה? רגע, בחיינו? מכוח הקסמים שלי במוח. פוקי. ניגה בוי. רגע, חכי, קשה. וואי. סר, בוא. איי, תעזור לי. סר. לא, סר. Past life can not hold me back. Lost love, straight away finding out.
I take the strangest feeling. This is enough for slaughter. Fish for Sam! מה פה חברים וחברות? והיום נדע... מה קורה חברים וחברות? והיום נדע... מה קורה חברים וחברות? והיום...